הפקת האירוע, עיריית הרצליה, אגף החינוך והרווחה, המחלקה לתרבות, נוער וספורט. בחסות, תמן תעשיית מערכות נהיגה, סגול שיקום ישיר בעם, החברה לקידום הנכה בישראל. בימוי, רוני סימן טוב, נירון הפקות בעם. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לימדו די. כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000. שלום לכולם, איפה הכפיים שלכם? כאן את שולחני אני ערכתי, את של לחם פרח רענן, דלת לשכנים אני פתחתי, ומי שבא נאמר לו אהלן, ומי שבא נאמר לו אהלן. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לימדו די. כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לימדו די. איפה הכפיים שלכם? כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לימדו די. כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לימדו די. יופי, זה נראה מפה, כל הכבוד. Everybody, please sit down. We're about to begin. I beg your pardon. Everybody sit down, please. We're going to open the Congress. Please sit down. Please, everybody, now, sit down. The first Zionist Congress is about to begin! הרצל וכל האדונים הנכבדים בבאזל ייסדו את מדינת היהודים, וולפסון ונורדו ואוסישקין התוסס ומוצקין וכל הצירים של הקונגרס. וולפסון הביא למדינה את הכספים, נורדו נתן את הפרסום והכבוד, אוסישקין נתן את המרץ של הדור, וביאליק נתן את תל הציפור. רק הרצל הלך שם דווה וכואב, כי הרצל נתן למדינה את הלב. אוסישקין נתן את המרץ של הדור, וביאליק נתן את תל הציפור. רק הרצל הלך שם דווה וכואב, כי הרצל נתן למדינה את הלב. הוא רץ ודאג ונעם ונדחף מן המזכיר אל השר, מן המיניסטר אל הגרף, האמין כתינוק בכל מה שהוא בדק ואמר אם תרצו אין זו אגדה. נסע לסיני, לגליל וליהודה, בדק את הקרקע ואת כלי העבודה, חצה את הים ועל פרד הוא דהר, במקווה ישראל הוא פגש את הקיסר, ואז לפני וילהלם הוא חש פתאום כאב, כי שוב היה צריך לפתוח את הלב. חצה את הים ועל פרד הוא דהר, במקווה ישראל הוא פגש את הקיסר, ואז לפני וילהלם הוא חש פתאום כאב,
כי שוב היה צריך לפתוח את הלב. הוא לחם במונטיפיורי וברוטשילד הוא נזף והשקיע בקונגרסים את כל חסכונותיו. בבית הוא הניח אישה וילדים שחשו על גבם את צרת היהודים. לכלכו את ידיו ולא חש עצמו קטן. בקשישים שילם ונפגש עם הסולטן. כי אחרת איך עבדול חמיד השני היה מתמצא בעניין הציוני. הוא היה קצת בנימין והיה קצת זאב, אך אפילו לסולטן הוא הציע את הלב. אחרת איך עבדול חמיד השני היה מתמצא בעניין הציוני. הוא היה קצת בנימין והיה קצת זאב, אך אפילו לסולטן הוא הציע את הלב. והרצל שכלום לא נשאר לו בחייו נתן את הלב ועצם את עיניו. אחר כך כל האדונים הנכבדים בחרו על חוזה מדינת היהודים. נגישות זה דבר טוב ויפה, נכה יכול ללכת לעבודה, לחזור, אבל מה עושה אחרי זה? יש גם את השעות הפנאי, את השעות הפנאי צריך למלא. אני חושבת שאנחנו בעיר הזאת, לא רק נגישות, גם שעות הפנאי, ברוך השם, אין לנו כבר פנאי, אם זה ריקודים ואם זה תיאטרון, אם זה הרצאות, מסיבות, טיולים. כאן המקום להודות לגברת יעל גרמן, ראש עיריית הרצליה, למר יהודה בן עזרא, מנהל מחלקת תנוס, לכל עובדי העירייה שעוזרים לנו להשתתף בכל האירועים, שמאפשרים לנו להרגיש שווים כמו כל התושבים, כמו כל האזרחים בעיר הזאת. הרבה תודה לכם. להקת גלגל במעגל של עיריית הרצליה משירי משה וילנסקי. קוריאוגרפיה רוני סימנטו. ניהול דסי שחר. אבא אי שם מותח תלם נומה נומה בן
תפוחי זהב ומין סגריר מתוק חמוץ מושך מבית אלי חוץ ללכת לכת ולנשום אוויר שקיעות כחול אדום ללכת לכת ולנשום אוויר שקיעות כחול אדום אוויר שקיעות ניחוח טק הגשם זה עתה נפסק הלב השוט והסתכל עד מה יפה היא התבל הלב השוט והסתכל עד מה יפה היא התבל אם קשה לפרקים קצת הדרך מעיקים התרמיל והחום אם דברים מסתדרים רק בערך אם הבית רחוק כחלום אם יומיים הלכת ברפש והשוויץ לא מועיל מסתבר ובכלל קצת עצוב על הנפש כי הבת צחקה אל אחר לא נורא נתגבר עוד הכל יסתדר לא נורא נתגבר עוד נגיע לחוף הזוהר אם ביום תאסוף בטוריה ובליל מזדמן מסתנן החופשה לא רוצה להגיע זהו נחל חביבי הבן אם קטנה החולצה על השכם במקום זה המכנס הוא גדול אם חורקת בפה מנת הלחם אז תדע שאכלת קצת חול לא נורא נתגבר עוד הכל יסתדר לא נורא נתגבר עוד נגיע לחוף הזוהר לא נורא נתגבר עוד הכל יסתדר לא נורא נתגבר עוד נגיע לחוף הזוהר לא נורא נתגבר עוד הכל יסתדר לא נורא נתגבר עוד נגיע לחוף הזוהר